סקר שביעות רצון מההוראה יוצא לדרך. סטודנטיות יקרות וסטודנטים יקרים, דעתכם חשובה לנו. נצלו את זכותכם להביע דעתכם על איכות ההוראה. חשוב שתשיבו על הסקר. ניתוח תוצאות הסקר משפיע על שיפור ההוראה, מינוי מרצים בקורסים, קידום מרצים ובחירת מרצים מצטיינים. חשוב שתדעו, הסקר אנונימי. איך משתתפים בסקר? דרך המחשב בתחנת המידע האישי או דרך הטלפון הנייד באפליקציית לרנט. מענה על הסקר דרך המחשב בתחנת המידע האישי. היכנסו לאתר המכללה והזינו שם משתמש וסיסמה. לחצו על מידע אישי לסטודנט. לחצו על השיעורים שלי. בחרו את השנה והסמסטר הרלוונטיים. לחצו על צלמית הערכת ההוראה המופיעה ליד שם המורה בקורס אותו אתם מעריכים. מענה על הסקר דרך הטלפון הנייד באפליקציית לרנט. הורידו את האפליקציה החינמית לרנט. הזינו את שם המשתמש והסיסמה המשמשים אתכם בכניסה לאתר המכללה. לחצו על הצלמית בפינה הימנית של המסך. בתפריט שיפתח בחרו בסקרים. בחרו את השיעור הרלוונטי אותו תרצו להעריך על ידי לחיצה על פליי. שימו לב, בסקר כמה הגדים לגבי איכות ההוראה בקורס. סמנו את מידת הסכמתכם עם כל אחד מההגדים בסולם 1 עד 6. דירוג גבוה יותר משמעותו הסכמה רבה יותר עם ההגד. ההגדים יוצגו באופנים הבאים. במידע האישי, באפליקציה. בסוף הסקר תתבקשו להשיב על שתי שאלות פתוחות. אנא השתמשו בשפה נאותה ומכבדת. הביעו את דעתכם והשפיעו.